מה זה יכול להיות הדבר הזה? יש כזה דבר שאני לא מתחתן? אני לא מתחתן אלירן, אלירן פץ? תגיד לי פץ, מה, היא גם לוקחת כדורים? היא לוקחת זריקות, אלירן, היא לוקחת זריקות. בוא'נה, כדור מתחתן, פץ, אתה קולט? אתה לא תאמין שאני מתחתן, אלירן. שים חגורה, כדור, שים. בסדר נשמה, אני מצלם אותך אבל. כדור, שים, כדור. אבל אני מצלם אותך. שים חגורה, נו, איזה חולה הוא. פץ, הוא בא לי עם המצלמה הרגילה הזאת, אתה יודע, המצלמה הידנית. הוא בא לי עם המצלמה הידנית, פץ. בוא'נה, הכדור החריף לגמרי, אחי, מה זה? אלירן, מהיר בעצבני 3. רגע, תן לשמוע אותו. מה אתה אומר? מהיר בעצבני 5. מה אתה אומר, פץ? Au der Klauden wurde Speigen spucht. Au der Klauden פץ, מה, איפה אתה ברמת גן? Au der רגע, תן לי לדבר איתו רגע, כדור. שתוק רגע. פץ. אתה ברמת גן לשמה מסדנת? איפה אתה? מה הכוונה בעצם? תגיד לי, מה כדאי, את הפקטור או את השפיגל בכלל? שפיגל, תגיד לו שפיגל, ערן, אני אזיין את האמא שלך. ערן, תגיד לו שפיגל. שפיגל, יא זונה, שפיגל. בסדר, שפיגל, מה אתה בפור? יו, תראה איזה כוסית. צריך לדבר איתה, אלירן. בוא נפץ איזה סט צרפתי לאוטו. איזה סט, אני לא מאמין, איזה סט. תעצור לדע רגע, תעצור. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. למה לא עצרת לה, תעצור, בואנה, תסתובב שתי אליה. פצצות, לא, יש לי את הגבר. תסתובב אליה, איזה גבר, מה אכפת לך שתי מהגבר? פצצות פץ עם גבר, כדור לא להיפולת. פותחים, יש 10, עכשיו 10. תעצור לי רגע לפני שמגיע. מה שתהיה, כדור? שנייה, אני קונה גם סיגרות וגם... לא, כדור, מנצ'ס, אין זמן, כדור. או, שנייה אחת, נו. מה עלתי? שנצלם, אתה לא רואה שאנחנו מצולם לאינטרנט, לפייסבוק? עזוב עכשיו, כדור. מה קרה לך, כדורים? אתה לא רואה שאתה בוא נראה איך רואים. Au der Klauden wo der Speigen spucht. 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 Au der Klauden wo der Speigen spucht.